מדברים איתי מלא בעלי עסקים שאומרים לי שהממומן שלהם לא עובד, והייתי חייבת רגע לשים לדבר הזה סוף. הממומן שלכם לא עובד כי האורגני שלכם לא מספיק טוב, אוקיי? אתם לא התאמצתם מספיק ושיפרתם ופיתחתם יכולות כמו דיבור למצלמה, חשיבה ויראלית, בניית סיפור. זאת אומרת, הממומן לא עובד לכם כי הוא כמו פלסטר בשבילכם, אוקיי? זה כמו שכדורים פסיכיאטרים שהופכים בן אדם ליותר שמח, לא יעבדו לו אם הוא בכלל לא אוהב את הזוגיות שלו, שונא את העבודה שלו, ולא מצליח להסתכל במראה מרוב שהוא לא מרוצה ממה שהוא רואה. בסדר, הפלסטר הזה של הממומן הוא אולי עובד בטווח הקצר, אבל הטווח הארוך אתם לא באמת יכולים לבנות קהילה חזקה מממומן. אתם לא יכולים באמת להשפיע על מאות אלפי אנשים רק מממומן, כשאין לכם בעצם את היכולות האחרות. תחשבו שאם אתם רוצים שיתחברו אליכם רגשית ויקנו מכם, הייתם מתחברים רגשית בדייט? אם הייתם יודעים שהם משלמים לבן אדם כדי לצאת איתכם, ברור שלא, זה לא עובד ככה. אז הפתרון למי שלא עובד לו הממומן, זה בכלל לא הממומן. הפתרון זה רגע להפסיק עם הממומן, לעשות אורגני ולהגיע למצב שהאורגני עובד כמו שצריך. כי באורגני אין לכם אופציה לקצר את הדרך. אתם חייבים להשתפר, אתם תהיו חייבים להיות באמת טובים, להביא משהו באמת מיוחד, באמת שונה. האורגני בעצם מביא אותנו לאיזשהו קיצון, הוא מוציא אותנו מאזור הנוחות, גורם לנו להיחשף, לעשות את הדברים באמת כמו שצריך. וזה הדבר שבאמת יוביל לשינוי בשיווק שלכם. אחרי זה תוכלו לעשות ממומן, לעשות עם זה מה שאתם רוצים, כי תדעו שאתם כבר יודעים לעשות את הדבר כמו שצריך. וזה הדבר הכי טוב שאתם תוכלו לעשות לעצמכם. אני אומרת את הכל כמובן מניסיון. אז לא לרוץ ישר לממומן, כי הממומן גורם לכם פשוט לא להשתפר בדברים שאתם באמת צריכים. זו אגב הסיבה שאני כל הזמן אומרת שאני לא עושה ממומן. אם אני מגיעה למספרים כאלה בלי לעשות ממומן, זה אומר שאני באמת יודעת העבודה. אני לא משלמת לאף אחד בשביל להגיע לכולכם. לא משלמת לשום פלטפורמה בשביל להגיע לכל האנשים שצופים בי. הם צופים בי כי הערך שלי באמת טוב.